אהלן, למה ללמוד אמונה? נחמם שלושה מנועים. מנוע ראשון, עבורי, מה שאומר הרמב״ם, שהדיבר הראשון בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך, זה מצוות האמונה. כלומר, יש לנו ציווי אלוקי, להתעניין, לברר, לחפש, ללמוד, להעמיק, להבין, להפנים, ולא רק לרוץ על הדברים בצורה טכנית. שתיים, כשאני קשור, הכל נראה אחרת. אם אני מגיע לרחוב, איזה בן אדם בא אומר, תתחיל תסחוב ארגזים מפה לשם, תעלה, תוריד, יש פה סמרטוט, תנקה, תקרצף, תעשה צבע. לא, אדוני, מי אתה? מה אתה רוצה? תהיה בריא. אבל בן אדם מגיע לסניף בחודש ארגון, בן אדם בונה בית, בן אדם נמצא באיזה מערכת שאכפת לו, שהוא רוצה, של אבא שלו, של קרוב משפחה, של חבר, הוא בפנים, רץ, סוחב, עולה, מרים, בא, צובע, תה. אתה אומר, רגע, מה קרה פתאום שפה אתה כל כך מוכן להתאמץ ופה לא? פה אני קשור, זה קשור אליי, זה מעניין אותי, אני רוצה את זה, או בקשר רגשי, או בקשר שכלי, או בקשר ממוני. וזה המנוע השני, כשאני קשור, הכל נראה אחרת, כמאמר המדרש, רצונך שתכיר את מי שאמר והיה העולם, למוד אגדה. אתה רוצה לדעת איך אלוקים מתגלה אלינו, מה הרצון שלו מאיתנו? בוא תלמד את התכנים שבהם הוא מדבר את זה, שזה העולם האגדה, עולם האמונה. 2. 3. דע מה שתשיב. אז המשנה אומרת, דע מה שתשיב לאפיקורוס. יש ספר של הרב זאב קרוב שנקרא, דע מה שתשיב לעצמך. זאת אומרת, אפיקורוס זה לא דווקא מישהו שנמצא אי שם במרחק. הרבה פעמים זה אני בעצמי. כשיש לי שאלות בתוכי, ובדור שלנו היום, אז כל אחד מתמודד עם כל השאלות שהיו מבריאת העולם ועד אלינו, הכל מתנקז דרך הספרות, התרבות. יש לנו גם את כל הכלים, את כל התשובות מכל הדורות, לנהל את הדו-שיח הזה. ואני צריך כלים, אני רוצה לדעת. איזה תשובות אני עונה לעצמי מול שאלות, מול התמודדויות, או איך אני מחדד את השאלות, איך אני מנסח אותן. סיכום, שלושת המנועים שלי בהקשר פה הם 1. מצווה, 2. כשאני קשור הכל נראה אחרת, 3. דע מה שתשיב לעצמך, לאחרים. פרק הבא, אנחנו צוללים ישר ללב העניין, מתחילים במסע. ודאות במציאות השם. מה יכול לתת לי ביטחון? ובכלל, מי אמר שיש אלוקים? Thank you.